את סיפור של יהודי הקהילה האתיופית שנשארו, יהודי האתיופית שנשארו באתיופיה, וזה קורה גם במשפחות, במשק בית אחד, כשאנשים מסוימים כן מקבלים אישור, ואנשים מסוימים לא, אפילו אחים ואחיות של ישראלים. מצטרף אלינו קפלה אדיס, שלום. שלום לך. בעצם אתה והמשפחה שלך הגעתם לישראל כבר לפני שנים. ביום חמישי אפילו אחות נוספת עולה על טיסה של 34 יהודים, מגיעה לארץ לפנות בוקר, אבל יש אחות אחת שלא מקבלת אישור. למה? זה גם השאלה של, של המשפחה. למה, למה היא לא עולה? אני, אין לי מושג מה הסיבה, כי... היא יהודיה מצד אבא שלה, היא יהודיה מצד אמא שלה, כל האחים שלה פה. אמא שלה מתפרקת פה, כל היום בוכה בבית. בעצם רק כדי שנבהיר, אתם שבעה אחים בסך הכל, שישה בישראל, עכשיו כשאחות הצטרפה, אפילו האמא של אחותך נמצאת כאן, כלומר היא כן קיבלה אישור לעלות. נכון, נכון. היא עלתה בעלייה האחרונה ששאלו עכשיו בזמן האחרון, לפני שבוע. מה שקרה, ששאלנו גם במשרד הפנים, שאלנו, הכנסנו מכתבים, להגיש מכתב, זה מה שאמרו לנו בהתחלה. והגשנו לשניהם, לא אמרנו שאחרת לאחר תישאר. מוזר לנו שנשארת והשנייה עולה, והשנייה נפרקת שמתפרקת שם, למה שהיא נשארה. והיא מנהלת אורח חיים יהודי לגמרי, נכון? הילדים שלה הולכים לבית כנסת? כן, הילדים שלה הולכים לבית כנסת, מתפללים שם, לומדים את האותיות אלף בית, שומרים שבת, שמים, כללים את הימים, מקיימים את ה... אז אני חייבת להבין, כי אנחנו מכירים כבר משפחות כאלה, ואתה אומר, פה נשארו שתיים לאחת, כי נתנו אישור לאחת לא. מה אומרים לכם ברשות האוכלוסין? שאלנו איזה מכמה חברות ממשרד הפנים, מה לא, כאילו, חפרנו איזה למה שהיא נשארה, אבל אין לנו תשובה איזה, כי... אף אחד לא עונה לנו לזה, למה היא נשארה, למה היא לא מגיעה. אין לי מושג. אמא שלי כל היום בוכה בבית, אני לא יודע מה אני יכול לעשות איתה. כי אני מרגיש כל שנייה, כל רגע, ואני מאבד את אמא שלי. אני לא יודע מה אני עושה עם אמא שלי. כל היום בוכה למה היא נשארה, אם היא יודעה, למה שהיא לא תעלה. אם מצד אבא שלה, מצד אמא שלה, כל האחים שלה פה, כל הדודים. כמה שנים לא ראית אותה? סבא, סבתא הם פה. אני חסית, לא הייתי, כאילו, זכיתי לראות אותה לפני שנה, כי טסתי לשם. הייתה לי, כאילו, היה לי חשוב ללכת לשם ולראות אותה מטעם הצבא, איך מסתדרים שם. כן. טוב, קפלה, תודה, תודה שדיברת איתנו, מקווה שמשהו יסתדר, ורק נגיד שברשות האוכלוסין הגיבו ואמרו שהם פועלים בהתאם להנחיות, לקריטריונים שהכתיבה הממשלה. תודה, תודה רבה בשלב הזה, קפלה. אפשר למסור משהו לראש הממשלה? ודאי. באמת, אם בטח. כן, אני קודם כל יש לי שאלה אליו, ואם זה אחותי יהודיה מצד אבא, מצד אמא, כל האחים, אחיות שלה פה, למה שהיא נפרדה עם אחותה? כי אם נגיד, נניח כואב לה משהו או שהיא צריכה משהו, מי יכול לעזור לאחות הזאת, מי יכול לטפל? כי אם זה היו שניים, אז היו מטפלים אחד לשני, זה היה בסדר. למה להפריד את שניהם ולהשאיר אותה את אחד ולהביא את האחד? כי גם היא חלק מהקהילה, חלק מהדברים שהיא עושה בגונדר, כאילו מתפללת, שומר שבת. והשאלה השנייה, הוא אמר שאבי את יהודי אתיופיה
מה שנמצאים בגונדר, אמנם זה את היהודים, אבל אם אחות יהודיה, למה שהיא נשארה? ושגם יש מלא אנשים שנשארו שם יהודים. שאלה לגיטימית, נחכה אולי לתשובה יותר מפורטת. תודה שדיברת איתנו.